היי אנשים, שמי מיכל, אני בת 18, והחלום שלי זה להיות שחקנית. עכשיו, אני יודעת מה אתם אומרים. וואו, שחקנית! איזה מפתיע! בתקופה שלנו אף אחד לא רוצה להיות שחקן. עכשיו, נכון, אתם צודקים. בתקופה שלנו המון אנשים רוצים להיות שחקנים, אבל לחלקם אין בדיוק את הכלים כדי להגיע לזה, או שהם לא בדיוק בטוחים בעצמם, אם זה מה שהם רוצים לעשות בחיים. ואני חושבת שאני יכולה לעזור להם. עכשיו, זה לא כאילו יש לי ניסיון גדול, יש לי ניסיון מאוד מועט. אני למדתי 3 שנים דרמה בחוג מקצועי, וכרגע אני לומדת בתיכון שלי במגמת קולנוע וטלוויזיה. זאת השנה השלישית שלי. נראה לי שלפני שאתה מחליט, טוב, אני שחקן, נקודה. אתה קודם כל צריך, רגע. בוא, נרגע. אני רוצה להיות שחקן, אבל קודם אתה צריך להיות בטוח בעצמך. צריך לשאול את עצמך את השאלות הבאות. האם זה מה שאני רוצה לעשות? האם אני אוהב את זה? האם אני מתאים לזה? האם אני מוכן להשקיע מאמץ ולהגיע ליעד? האם יש לי את כל מה שנדרש? האם אני מודע לקשיים שבאים עם זה? האם המניעים שלי להגיע ליעד שלי הם חיוניים או אינטרסנטיים? עכשיו, אלה ממש שאלות כאילו קצרות וקטנות, אבל אני חושבת ש כל פעם שאתה שואל את השאלה, כל שאלה שמופיעה כאן, אתה בעצם יכול להגיע לעוד שאלות. בעצם זה יפתח לך עוד נקודה למחשבה, ואתה כזה רגע, וגם ככה וככה וככה, ונה. ואז אתה בעצם לאט לאט מבין האם זה מה שאתה באמת רוצה לעשות, ואתה יותר בטוח בעצמך. עכשיו, יכול להיות שלא תגיעו לביטחון ה-100%, אבל לפחות שתגיעו ל-90 או ל-80. טוב, אז אני מקווה שעזרתי לכם, ואם נהניתם מהסרטון אתם יכולים כמובן להירשם, ואם יש לכם שאלות אתם יכולים לרשום לי בתגובות למטה ואני אשמח לענות לכם. אז שיהיה לכם יום טוב, ביי!